אני גדלתי ביפו, ההורים שלי מהצפון. יצאתי מהבית סביב מחלוקות. אני מאוד אוהב טבע, מאוד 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 אוהב טבע. רציתי להראות את הטבע שבתוך העיר שאנחנו מגלמים ממנו ביום. זה היה צילום שניסיתי להעביר את עצמי בו. עכשיו המותר הזה טוב יסער הוא דבר מדהים. אין לצייר כמה שזה פיתח אותי ברמה אישית. בשביל לצלם צילומי רחוב שאתה אוהב ויהיו טובים, אתה נורא צריך להכיר את המקום, ואתה נורא צריך ללכת ולצלם ולחיות את הרחוב. זה לא פשוט אנשים שאתם הולכים ורואים אותם ברחוב, כאילו, זה אנשים, אתם שומעים אותם עכשיו מדברים, אתם מסתכלים דרך העיניים שלהם. זה מה שיפה בזה גם, אני חושבת שבגלל זה מאוד מדבר אנשים, שאתה מרגיש שזה בגובה העיניים גם שלך. סטריט נותנים לאנשים בעצם הזדמנות בעזרת יצירה אומנותית שזה תמונות ובדרך כלל מושך אותם לצלם דווקא את אותם מקומות הנמוכים שהם הגיעו והיום ראינו את זה, הם מתלבשים אחרת, הם נראים ויזואלית אחרת, הם מדברים אחרת, הם נקיים מסמים ואלכוהול וגם יש להם פה יצירה שאנשים באים ורואים ופשוט לא מאמינים שיש עולם אחר, שיש את התמונות מחצר האחורי של המדינה שלנו ומי שעושה את זה זה בעצם אותם אנשים שהגיעו למקום הכי נמוך והיום הם נמצאים פה בין כולם, הם קיבלו במה וזה פשוט מקדם אותם, זה מראה להם דימוי עצמי, זה מראה להם את הערך עצמי וגם זה נותן להם בעצם את הוואוצ'ר הזה, המפתח בחזרה לחברה הישראלית שתומכת ואוהבת.